נו. מה אתה רוצה? אז לך לבית שלך. לך לבית שלך, למה אתה מגיע? לעשות פרובוקציות? אתם זה ששרפתם שדות, מה הקטע? מה את מצלם? כן. מעורי ג'ינג'י בחיים? אתה מבין, אתה לא... אם היית שכן טוב, היית בא, מדבר איתו, מה הבעיה שלך? אל תדפק את כפסים, אל תגנוזו אותך, זהו. בוא תדבר, בוא תגיד שלום, למה אתה לא בא לדבר? בוא תדבר, אתה שכן שלי? בוא תגיד לי מה מפריע לך. בוא תגיד לי מה מפריע לך. Inside the cave in Sarurah, somebody's home. The police are standing on the hill over here and they're not doing anything. They saw the settlers come and light the fire and they're still standing there and they're walking away. So, سلام عليكم.